יש לנו סבתא שכולה אם רק תקרא לה תגיע עכשיו חצתה יבשות כובשה את העולם אבל תמיד הראשון על לדאוג לכולם מאירה כי עלתה ילדה קטנה וגם כשלא נתנו השיגה בעצמה החיים לא היו קלים אבל הכל בסדר כי לסבתא אהובה יש שוקר אוחות מכל היתר סבתא שלנו את אגדה אישה כמוך עוד לא הייתה דואגת אוהבת מתנות לכולם אין ככמו סבתא שלנו בכל העולם בתל אביב בנתה לה חליל היא משוגעת על כל הנכדים מחכבת במסע של סרטים והיום כולם כבר יודעים סבתא אהובה קצת משוגעת וגם לריב היא יודעת לא מפחדת מאיש ומאישה כי החיים הפכו אותה ללוויה אבל בסוף היום היא לא שוכחת לומר תודה לאל על כל הנחת על משפחה טובה ורגעים יפים על צוחק על חיוך ועל חיבוק מהילדים סבתא שלנו את אגדה אישה כמוך עוד לא הייתה דואגת אוהבת מתנות לכולם ניצחת הטוב את מלכת העולם מלכת הקניות בטירה עברתה אלופת הזהב המנצנצת והחמסה את מה שלך הרווחתי בעשר אצבעות ואת שונאת להתבטל רק להמשיך לך ביום חוגגים את היום שבו בביות ונחת היי אהובה, כמו שאת רואה, שרי קצת עבדה עלייך, יעל ואורי לא הגיעו. זה כדי להפתיע אותך ביום הולדת, כמו שאת רואה פה מאחורי, הכנו לך קצת
בלונים וזה, בכל זאת. בת 78 זה לא צחוק. אז שיהיה לך מזל טוב. ממך כבר יש סביבך, את לא לבד, יש סביבך אותי, את שרי, את רחל, את מנשה, הילדים שלנו ושלהם, הנכדים שלנו ושלהם בעתיד יהיה גם בעזרת השם, והנינים. בקיצור, דפקת משפחה, עשית משהו. אז שיהיה לך במזל טוב חיים שלי, אני אוהב אותך מאוד. ויאללה, נחגוג קצת ביחד ויהיה טוב בעזרת השם. אני אוהב אותך. ביי חיים שלי. סבתא, אני אוהבת אותך, שיהיה לך כיף תמיד, שיהיה לך המון בלונים, שיהיה לך המון מזל טוב, ואני אוהבת אותך. את גם רוצה? רק מזל טוב? רק מזל טוב. מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לסבתא רובה, היום יום שיש את חמודה ומתוקה ובשת יפה ובשתים שהם בדרכים ישרים וגם יש לך לב זהב. את מאושרת ואני אוהבת אותך אמרה שיהיה לך לב זהב ואני אוהבת אותך יותר מכולם. נשי? כן. סבתא שתהיי בריאה, תחיי עד 120, תודה שאת קונה לנו מלא מתנות, את סבתא הכי טובה בעולם, שתהיי מאושרת, שתחיי עד 120, תחווי את כל החוויות שלך בעולם ותעשי מלא דברים כיפים. אמן. ושתהי לנו בריא? יא. ואת או? אוהבת אותה. נכון. סבתא מזל טוב, שהיום הולדת שלך תהיה מאושרת ואני אוהבת אותך, שתחי עד 120 שנה, אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, שיהיה לך נחת מהנכדים שלך ושלא תהיי לבד, שיהיה לך כיף, תחי עד 120 שנה, אני אוהבת אותך. רוצה למסור הנשיקה? אמא, יום הולדת שמח, הצלחנו להפתיע, ראית? לא יעל ולא אורי ולא נעליים, זה אנחנו, זאת המשפחה שלך שאוהבת אותך ודואגת תמיד שיהיה לך רק טוב ושתהני ושיהיה לך שמחות והכל הכל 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 מכל הלב אמא שלי. אז נחת מהנכדים, מהנינים ועוד נין בדרך בעזרת השם, שתמיד תדעי רק טוב ורק שפע ותתני לנו מכל הלב שלך כל הזמן. אז אם אוהבים אותך עד סוף העולם חיים שלי ותהי לנו בריאה וחזקה, אמן.